חברי הכנסת, תודה רבה, עליתי. רגע, זה הזמן לשמור על שקט. אני רוצה רגע לומר משהו. תודה רבה. אתם... שלוש דקות לרשותך, בבקשה. חבר'ה, אתם צריכים לקנות לי פרס, אבל פרס שווה. אני גיליתי תגלית אדירה. מה התגלית שגיליתי? מה מיארה כל כך עסוקה? למה לא יועמ"שית מיארה אין זמן לקרוא לחקירה למי שרוצה לשים כדור בראש לנתניהו? ולמה אין לה זמן לקרוא לחקירה למי שאומר שחבל התלייה מחכה לנתניהו? ולמה אין לה זמן לקרוא לחקירה למי שמסית לרצח ראש ממשלה ומי שמסית לאי ציות, לסרבנות ולהסתה? עכשיו אתה הולך לקנות לי פרס, גלעד קריב, ואני אגיד לך מה היא עשתה. אתם יודעים למה לא היה לה זמן? כי היא הייתה מאוד עסוקה. היא הכינה כתב אישום בין 46 עמודים נגד דוקטור מיכאל בן ארי. ואתם יודעים למה היא הגישה נגדו כתב אישום? בעבירה של הסתה לגזענות, לא פחות, עבירות ביטוי. אני רוצה לתת לכם דוגמאות לעיסוק הרב של מיארה. לדוגמה, האישום הראשון נגד בן ארי אומר את הדבר הבא: היה פיגוע בו נרצחו, פיגוע טרור, בו נרצחו שני שוטרים על ידי מחבלים תושבי ישראל. היו אחר כך עוד פיגועי ירי ופיגועי דקירה. אומר בן ארי שהערבים חפצים במותנו. והוא אומר ומבהיר: אני לא מדבר על הערבים הנאמנים. כל מה שאני אומרת לכם כתוב בכתב האישום. אני מתמצתת לכם את האישום הראשון. ועל זה שהוא אומר שהם גייס חמישי, אותם ערביי ישראל שביצעו את הפיגוע טרור, מספר פיגועי טרור, זה הסתה לגזענות. רגע, אישום ראשון. אישום שני, קבלו עוד דוגמה. בחיפה, פיגוע ירי בחיפה על ידי ערבי ישראלי תושב חיפה. אומר בן ארי, כך כתוב בכתב האישום, שהשב"כ אומר שאפשר דו-קיום ואפשר להאמין להם. ובן ארי אומר, איך אפשר להאמין להם? זה לא דו-קיום, זה גייס חמישי בחיפה. שוב מבהיר בן ארי שהוא לא מדבר על ערבים נאמנים. הוא מדבר על מה שקורה בחיפה. הסתה לגזענות. עוד אישום, בן ארי. אחרי תקופה של פיגועים, בין השאר על ידי ערביי ישראל, הוא אומר, אי אפשר לדבר על דו-קיום. הם רוצים את מה ששלנו. הם רוצים את השטח שלנו. הם עושים את זה בתחכום. הם מדברים אלינו בנימוס. אבל מה הם בעצם רוצים? הם רוצים אותנו בחידלון. כך אומר בן ארי. אישום של הסתה לגזענות. כל נאום של בן ארי הוא אומר, אני לא מדבר על הערבים הנאמנים. ובכל זאת הוא מקבל כתב אישום על הסתה לגזענות. כדי שיהיה רק ברור לעם ישראל מה זה הסתה לגזענות, כאמור בסעיף 144 א' רבתי בהמשך לחוק העונשין, שם מדובר: פרסום דין וחשבון נכון והוגן על מעשה כאמור בסעיף 144 לא יראו כעבירה על אותו סעיף. לא הבנתי, אם ערביי ישראל מבצעים רצח ומבצעים מעשי טרור ביהודים על שום היותם יהודים, אסור לדבר על זה? אסור לקרוא לזה בשם? זו הסתה לגזענות? בכל הכבוד שתתכבד מיארה לעשות את מה שהיא צריכה לעשות, וזה להעמיד לדין את מי שמסית לרצח ראש ממשלה, את מי שקורא לסרבנות ואת מי שקורא לאי ציות. אל תדבררו לי פה כתב אישום על עבירות בין השאר משנת 2017, כדי שאני אזכה פה בפרס ואגלה תגלית של איפה עסוקה מיארה וכנגד מי בב. הלכת לקנות לי פרס, אדון קריב? הבאת לי פרס? תודה רבה. לא הבאת פרס? צא לך, תביא לי פרס. גיליתי תגלית, היה לי ספוילר, אני מבקשת או פרס או איזשהו צ'ופר. עם ישראל הנכבד, תפתחו את העיניים ואל תיתנו לייעוץ המשפטי המכשיל הזה לשכנע אתכם או לעשות לכם שטיפת מוח. תודה רבה. חבר הכנסת יוראי להב הרצנו, בבקשה. אני גיליתי פה סוד.